כן. ביום שישי שהם יבואו שניהם כן. אליי, ואהובה תבוא. כן. וזה היה ההתחלה. ואחרי כמה זמן ככה התחברתם? מאז. כן, ממש כן. ככה? ממש ככה. עוד יותר טוב, יוסקה בא קודם, ואחר כך יוסקה צלצל אליו. כן. אני לא יודעת איפה הוא היה, אני לא יודעת בדיוק מה, ואני לא יודעת מה יוסקה אמר לו, כי הוא דיבר איתו בערבית. אוי. אז אני לא יכולה להגיד שום דבר. אבל הוא כאילו קרא לו לבוא, שיש פה מישהי מעניינת, ככה זה היה, כאילו... אני לא יודעת אם זה אני הייתי מעניינת או הדירה שלי הייתה מעניינת. הדירה שלך בסוקולוב הייתה? לא, בנהרדע. בנהרדע. אבל אני כבר לא גרתי בסוקולוב, רק פעם גרתי בסוקולוב. הבנתי. הייתה לך שכנה שפעם גרת בסוקולוב. כן. אז הדירה עניינה, אוקיי. אני לא יודעת אם אני או הדירה, אני אומרת לך, אני לא יודעת מה הוא אמר לו בערבית. אי אפשר לדעת, נכון. כן, ואולי חצי שעה אחרי שהוא דיבר איתו הוא בא. והוא לי אמר לפני זה שהם הלכו, שהוא היה מוזמן לאיזה מקום, אני לא יודעת. אבל אחרי כמה זמן שהכרתם הוא עבר יחד איתי לגור בנהרדע? כמה זמן זה לקח? אחרי כמה חודשים. כן? כן. וכמה זמן מאז שהכרתם הוא קיבל את הגט שלו? אנחנו עוד לא גרנו יחד שקיבל את הגט שלו. אחרי זה? אחרי זה. וכאילו חודשיים שלושה? אחרי חודשיים שלושה שהכרתם הוא קיבל את הגט? בערך? בערך אולי 4. אולי 4 חודשים. אני לא יכולה. כן. אני דווקא זוכר את נהרדע, אני זוכר, לא אהבתי לישון בצהריים, ואתה כל הזמן רצית שאני אלך לישון בצהריים. אני זוכר שהיה לי שם אוטו אדום, עם כל מיני, הייתי מחביא שם אבנים קטנות, צהובות כאלה שם. והיה לך אופניים, כן, היה לי... מפרטים. נכון. דווקא היה נחמד, היה לרוני את חבר מריו אחד שם למטה, והיינו אוכלים ככה גלידה במרפסת, דווקא היה חמוד, אני זוכר את זה חמוד דווקא. את דני אתה זוכר? הבן של פנינה. דני? דני. יכול להיות שהיה שכן, כאילו, בבניין השני כאילו? בבניין השני. הייתי הולך אליו לשחק בשבתות בבוקר או דברים כאלה? כן. כן, היה נחמד. ובגני יהודה, אני הכי זוכר, היה לך את המכנסיים צהובים וחולצת טישרט, שזה היה הסימן. זה היה בסוף. זה היה הסימן. כן. כן, אבל היה חגיגה יום אחד, תכף נלך, אבל היה חגיגה יום אחד אני חושב, את התחלת לעבוד בחנות, אני לא יודע, היה איזה שינוי, וקשרתם את הבגדים, את המכנסיים הצהובות והחולצה הזאת, וזרקתם מעבר לגדר. עוד עדיין היינו בעברה מגני יהודה לגבעתיים. נכון. הרי בהתחלה גרנו בגבעתיים בדירה שחורה. בכצנלסון 75, נכון? כן, נכון. כן. אז אני זוכר היה כזה טקס לזרוק את הבגדים האלה. כן, מאחורי הגדר. כן. מאחורי הגדר שהוא זרק כל מיני דברים שלא צריך היה לזרוק. לדוגמה? כל מה חבילות שהגיעו בשבילך. מאמא שלי? אז הוא היה לוקח זורק מעבר לגדר? מעבר לגדר. כן. לצד השני. לצד של סביון, מעבר לגדר. אני זוכר גם שאדולפו בא לבקר. כן. אדולפו, אח של אמא שלי. אבל אני לא בטוח שאמרו לי זה אח של אמא שלי. לא אמרו לך שום דבר. כאילו... חבר של האבא. חבר של האבא כזה, נכון? כן. וכן גם היה לו איזה חבר בשם פול. פול זה היה לא... אתה מערבב, זה היה... פול זה היה כשמאירה הייתה, ואמריקאי שהיה בא, כן, אתה מערבב דברים. פול היה חבר של מאירה? כן, לא, אני לא יודעת מאיפה הוא הגיע, כן, אבל
טוב, זה אני זוכר ככה... הרי תמיד חפשו משהו תוצרת חוץ. כן. אפילו רחלה, אתה הרי יודע את האמת. נכון. כן. אני לא יודעת מה זה היה, השיגעון הזה. יאללה, הלכנו לאכול? כן. טוב. טוב, אנחנו זזים. לא פעם לסגור את זה. כן.